אוקיי? קסם, ראית? אז זאת יש פה אנחנו בעולם הקסמים, נטפל בעניין. עכשיו תקשיבו, מה שאני אומר זה כזה דבר, בן אדם שידמיין את הזוגיות הכי טובה בעולם, הכי אופטימלית, וינסה ליהנות ממנה בדמיון. עכשיו, אתה נהנה מהרגש שיש שם, לא מהזוגיות, אלא מהרגש שיש שם, ותנסה להבין למה אתה מרגיש את הרגש הזה, ואז תנסה להשיג אותו גם בלי זה. זה הרעיון. ואם תמצא את הדרך, אז הסתדרת. הבנת? בדיוק. דמייני זוגיות טובה. דמייני הכי טובה. הכי טובה. עכשיו, דמייני כמה טוב את מרגישה. עכשיו, תנסי לראות איך אני יכולה להרגיש את אותו טוב בלי זוגיות. להכניס, כאילו, לבוא אצלנו ואת יכולה להחליט, כאילו... איזו מילה אהבה, או הרגש הזה, זה לא אומר זוגיות עם כל דבר שאתה... אני רוצה לתת לכם דוגמה, נגיד, בן אדם, אין לו ביטחון עצמי, נגיד, ואז הוא מוצא זוגיות, וזה כאילו מרים לו את הביטחון. עכשיו, למה זה מרים לו את הביטחון? כי יש מישהו, אז הטיפשים יגידו, מה זאת אומרת? כי הוא בזוגיות. אז אם אתה טיפה מתבונן, רגע, למה הזוגיות גרמה לו להרגיש טוב? כי בזוגיות היה מישהו שדאג לחזק אצלו את הנקודות הטובות שלו. מה זה זוגיות? זה מישהו שאומר לך, אני רוצה אותך. נכון. נכון? אז אם מישהו רוצה אותך, זה מחזק, אתה אומר, מה, מישהו רוצה אותי? מה, אני טוב? אז אתה מרגיש טוב, אז אתה, זה בעצם גורם לך לשכנע את עצמך שאתה טוב. זה הרעיון. הגיוני? עכשיו, זאת אומרת שאם היית מצליח לשכנע את עצמך שאתה טוב בלי הזוגיות, אז לא היית צריך את הזוגיות. מה שנקרא... למה לא? ואם אתה רוצה את מישהו, אתה רוצה שלם עם עצמך, אתה רוצה עוד מישהי שהיא גם שלמה עם עצמך, ועל הכיפק, אז מה? אני לא רוצה... אני אמרתי שאם יהיה לך טוב לא תהיה בזוגיות? לא, אמרתי שאם תהיה לך טוב לא תהיה צריך את זה. לא, זה גם אוכל להם. אני אתן לך דוגמה. אכלת לאחרונה סוכריה? מתי שהוא בשנה האחרונה? כן. אתה צריך, היית צריך לאכול סוכריה או שבחרת לאכול סוכריה? לא, הרגשתי שאני יש לי צורך לסוכריה. אוקיי, אבל אכלת פעם משהו שאתה לא צריך, ורק בשביל הכיף. כן, נשנושים למיניהם. יפה, נשנושים, אתה אוכל, למרות שאתה לא צריך, נכון? אז מה שאני אומר, שזוגיות זה לא, או כל דבר בחיים, זה לא אמור לבוא ממקום של אני תלוי בזה, אני אומלל, רחמו עליי. אבל זה כל אנשים עושים את זה, זה גם המקום הכי טוב מה שקורה, אבל אתה למקום. אני מסביר לך מה זה זה, אני עניתי לא בסך הכל. אני אומר לך שאם אתה תדע לאהוב את עצמך בפנים, אז אתה בעצם, אתה הסורס, כאילו המקור אנרגיה הוא מבפנים. אז אתה לא צריך מבחוץ שיגידו לך, אוהבים אותך, איזה נחמד אתה, איזה טוב אתה, פרגנו לי. ואיזה לא צריך לבוא מהמקום הזה של... אחר כך אתה רוצה, כמו שאתה אוכל נשנושים, כמו שאתה נוסע לטיול, אתה לא חייב, אתה יכול אבל לנסוע לטיול, אתה יכול לא לנסוע לטיול, נכון? אתה עושה את זה בשביל הכיף, אז אתה יכול לעשות את זה גם בשביל הכיף. אתה אבל לא תלוי בזה, זה לא שאם לא יהיה לי, אני... בוא, אתה כבר מדבר על כמה אופציות יש לזוגיות. אז יש הכל. היא זוגיות שרק מנשנשים אותה. לא, אני אומר, הסיבה שאתה רוצה, הסיבה, מה מניע אותך לחפש זוגיות? האם רע לך שאתה לבד, או שאתה אומר, טוב לי שאני לבד, טוב לי שאני פה, ובכל זאת אני רוצה ללכת לשם, לטייל. מהמקום שווה. כן, מהמקום של הטוב, מהמקום של הטוב. ואם אדם כאילו נכנס לעצמו כזה, ועושה לעצמו אוטו סוגרציה... רגע, חכו, רגע, אז מה באתי לומר? רגע, מה באתי לומר? מה שאני אומר על אהבה זה נכון. רגע, שנייה. מה שאני אומר על אהבה, זה נכון לגבי כל תחום. תדמיין את כל מה שאתה רוצה שאתה משיג, כל מה שאתה רוצה להשיג, דמיין שהשגת. אתה מרגיש טוב. עכשיו, למה אתה מרגיש טוב כשיש לך את מה שהשגת? כי יש משהו בתוכך שהשתנה. הרי בסוף הטוב והרוב בתוכך, משהו בתוכך השתנה, אז תנסה להבין מה השתנה בתוכך, ועכשיו תנסה לראות איך אתה יכול ליצור את התחושה הזאת בתוכך בלי להיות תלוי ב... אז זה כמו בזה. NLP, זה כמו עוגן אתה עושה. מה קשור? מה קשור? לא, כי אתה מקבל את התחושה הזאת, נכון? NLP אמרו לך, תיצור חוויה טובה שהייתה לך בעבר, תזכור אותה, ושיש לך כאילו דרגון בה. זה לא אומר אותו דבר, שנייה, אני אומר... ב-NLP אומרים לך משהו אחר, ב-NLP אומרים לך... חוויה שמחוברת למשהו, ואז שתיזכר במשהו, תיזכר בחוויה. כן. אבל אני לא אמרתי את זה, אמרתי הפוך. אני אמרתי, קח את ה-NLP, תחתוך אותו, תנתק. כן. אתה כרגע עובד בשיטת של NLP. אתה כרגע, המוח שלך עובד כמו, מה זאת אומרת? אתה זוכר אסוציאטיבית ששם יש תחושה טובה, ואתה מחפש את הדבר שגורם לך לתחושה הטובה. אני אומר לך, אל תהיה ב-NLP הזה.
תעשה NLP אחר. כן. תעשה שמתוכך יבוא לך. מה זה משוכך? התחושה עכשיו היא שעכשיו אתה לא חווית, איך את... זה לא אמרתי, אחרי שחווית, אני לא אמרתי שלא חווית. אתה לדמיין את זה. בסדר. לא, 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 לא. אני אומר משהו אחר. יש משהו בחיים שגורם לך להרגיש טוב. משהו. אתה הולך באוויר, בשם אוויר, כיף לך? יפה, עכשיו תנסה לבדוק איך אתה יכול להשיג את אותה תחושה של כיף בלי לטל בחוץ, גם בכלא יהיה לך את אותו כיף. זה מה שאמרתי. אם עכשיו אתה זוכה בלוטו, כיף לך? נגיד. תנסה לבדוק איך אני יכול להביא את עצמי לאותו הנאה, גם אם אני מפסיד הכל. זהו, זה מה שאמרתי. הבנת? זה מה שאמרתי עכשיו. איך תגיע לזה? איך תגיע לזה? על ידי הבנת המנגנון. אם תבין למה כשאני ככה טוב לי, ולמה כשאני ככה רע לי, ותבין בדיוק את מה קורה בתוכך, אז תוכל לעשות מעקף. במקום לעשות את כל האופרציה, אתה יכול ישר להגיע לכפתור. אתה לא צריך את כל הסיבוב, את כל הפעולות. יש לנו תחושות באהבה שאתה יכול לקבל אותו רק בחוויה עצמה. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך. רגע. רגע. תמתין. קודם כל, אני יודע שאתה מבין את מה שאמרתי. קודם כל, שאתה מחפש את המנגנון. קודם כל, שאתה מבין שיש מנגנון. יש בן אדם שאומר, לא, אין מנגנון, זה חייב להיות בזוגיות. יש בן אדם שאומר, לא, יש מנגנון, בוא נבין את המנגנון. עכשיו, שנייה. עכשיו. מה אתה אמרת לגבי חוויה? שזה חוויה מציאותית. אני מסכים. השאלה היא, זה איך אתה יכול להביא את עצמך לאותה חוויה מציאותית גם בלי זה. לא נראה. אני לא אמרתי, אני רק אמרתי כאתגר. מה, אתה מסרב? מה אכפת לך? לא, כי אני צריך כדי להשתמש רק בשכל. לפעמים האהבה היא לא רק שכלית. מה קשור שכל? אני אמרתי שכל? לא אמרתי שום דבר. אמרתי כאתגר. כאתגר. אתה מרגיש טוב ממשהו, תנסה לבדוק איך אני יכול לתעודת ביטוח, שתמיד אני ארגיש את הטוב הזה גם בלי המשהו. זה כל מה שאמרתי. עכשיו, איך תגיע לזה על ידי ניתוח המנגנון של עצמך? אם תבין למה זה גורם לי להרגיש טוב, למה זה גורם לי להרגיש רע, אולי תגלה שיש טריק שאתה יכול תמיד ללחוץ על הכפתור. אתה כמו נגיד בחדר מדרגות, נגיד שאתה רוצה שתמיד יהיה דולק. אז אתה לוחץ על הכפתור, זה תמיד דולק, תבין? אבל אתה צריך לגלות למה זה דולק. מה, בגלל שלחצתי על זה או בגלל שזה לחוץ? בגלל שזה לחוץ. בוא נעשה משהו שתמיד ילחץ אותו. מה הבנת אתה? אתה מדבר על מנגנון שאני צריך לייצר בתוך את זה, במקום העוגן של ה-LMB לעשות את זה עוגן פנימי, שאני יכול להפעיל אותו... אוקיי. אני יכול להפעיל אותו על ידי טריגר קטן, ואז אני מבליק את האור בזה. אתה לא חייב טריגר קטן, אתה יכול לעשות שהוא תמיד מחובר. בסדר, זה עוד יותר טוב, אני אומר. כן. הבנו אותנו, אתה הייתה עם זה, אתה הייתה עם זה. האור שם, אני משאביר, זה, תודה. לא רק אותך. זה בסדר, כן. טוב, הבנו את העניין הזה? שאלות על הנושא הזה? איפה אני מוצא את המנגנון הזה על ידי... אתה צריך לבדוק בתוכך למה אתה מרגיש טוב בסיטואציות מסוימות, ולנסות, אם תגלה למה אתה מרגיש טוב, למה כשזה גרם לי טוב וזה גם מרגיש רע, למה? אם תבין את הלמה הזה, התקרבת עוד צעד אחד בפתרון. תראה, אבל יש את הקטע הזה שאתה מדבר עליו, הדבר הזה הפנימי, אתה יכול לקרוא לזה מין כזה קטע שאתה נפתח לך ככה, כל הלב כזה וזה, אבל זה בא לך, זה בא, אני יודע שאצלי זה קורה, זה לא משהו ארור, זה בא בהבזק. זה בדיוק מה שאני אומר. זה הקטע שהוא בא בהבזק. אני יודע, מכאן אנחנו מדברים. יש, זה קיים, אבל הוא ממש ככה... כמו שעושים לך במורה, כזה דבר. כל מה שאתה אומר זה נכון, ולכן אנחנו פה אומרים שאם תבין למה זה פתאום אתה מרגיש טוב. כן, אז זהו, אני מחפש את הרגע הזה, ולהעריך אותו, ולראות, ולהקביר, זה בורח, זה פתאום אתה מתחיל להתבלבל, ולהבין איפה זה בא, אני לא יודע, זה בא משום מקום. באהבה, כן, זה בא משום מקום. אם תצליח להתחבר לשום מקום הזה, אז אולי... באהבה יש הרבה הורמונים שנכנסים לפעולה ברגע שאתה פוגש משהו שהוא זה. על אותו מנגנון, זה לייצר את זה חלק, אותם... לא, עכשיו שאני דיברתי עליו, אני דיברתי עכשיו... אותם תחושות, חוויות. מין עושר פנימי כזה... אני טוען דבר פשוט, אני אומר דבר פשוט. כן. אני אומר דבר פשוט, שכל האהבה, הזוגיות, כל שאר הסיפורים והעניינים, זה רק טריגרים, זה רק כפתורים, שמפעילים אצלך בפנים משהו.
אבל אם אתה תבין את עצמך, יכול להיות שאתה תוכל תמיד להפעיל את המשהו הזה בדרך יותר קצרה. תן לי, אני רוצה שנייה לנסות את זה במילים שלי. כן. אני גם עושה חלפה. ואני, רגע, ואני נתתי גם דוגמה, ואני גם, בוא, אני גם רוצה לתת את הדוגמה. בן אדם באהבה מרגיש טוב, בגלל שיש מישהו שמפרגן לו, שאומר לו, אתה טוב, אתה טוב. אז זאת אומרת, אם מה שאמרתי זה נכון, שזה אחד מהסיבות, זאת אומרת, שאם אתה תצליח לשכנע את עצמך שאתה טוב, בדרך כלשהי, אז אתה תרגיש טוב, גם בלי זוגיות. דוגמה נוספת, נגיד, בזוגיות כיף לך, כי אתה לא מרגיש לבד, אתה לא מפחד שימתשו אותך, אתה יודע שמישהו ידאג לך. זאת אומרת, שאם היית מצליח להביא את עצמך למצב שלא תרגיש לבד, למצב תודעתי מסוים, שגם אם יזרקו אותך לזאבים ביער, אתה לא מפחד. או שתרגיש לבד, אבל אתה תרצה את זה, או שלא תרצה את זה. זה אותו דבר, זה עוד יותר טוב. אז ממילא, אתה לא תלוי באהבה. כאילו, כל דבר, למה אהבה גורמת לך להרגיש טוב? כי היא כאילו יוצרת לך תחושה כל כך טובה, שלא אכפת לך מה קורה לך, נניח. נגיד, באהבה אתה לא שם לב שעובר הזמן. אתה אומר, לא אכפת לי מה קרה, לא שמת לב. זאת אומרת, שאם תצליח להביא את עצמך לתחושה כל כך טובה, שלא יהיה אכפת לך מה קורה לך, אז קיבלת את האהבה, זה אותו דבר. מבין? זה אותו רעיון. לדוגמה, לדוגמה, אני סתם נותן דוגמה, אני רק נותן דוגמה. תגיד, אנשים עכשיו, מאוד רוצים מפורסמים, בשנים האחרונות. למה מפורסמים? כי הם רוצים שאהבו אותם. ברגע שאוהבים אותך, אתה אוהב את עצמך יותר. אני חשוב, אני מפורסם, אני זה, אני לא... יש עוד סיבה. איזה עוד סיבה יש? לא יודע. מה יש למפורסם? נראה לי מטורף כזה שכולם רוצים מפורסם. לא, אבל מה יש למפורסם? מה יש למפורסם? גם אם אתה לא אוהבים אותך, הגעת מפורסם. אבל למה? לא, זה לא נכון. לא, רגע, שנייה. אתה שקיר אותך, אתה... שנייה, רגע, אתה אומר, גם אם אתה פורסם ושונאים אותך, עדיין אתה פורסם. כן. לא. רגע, שנייה. רגע, רגע, רגע. זה נכון. מה אתה אומר בזה? אני אסביר לך. כי עדיין כולם מעריצים אותך כמפורסם. נכון שכולם מקללים אותו, אבל הוא לפחות מפורסם. עשית הערצה. אבל כי כולם כאילו מקנים בך, הם מקללים אותך, אבל מקנים בך. לא, אבל יש עניין של הכרה. יש עניין של הכרה. שידעו שאני קיים, נגיד. כן, בסדר. נכון, יש כל מיני היבטים של הדבר. יש כל מיני היבטים. תראה, היחיד שכולם... מי הכי מפורסם בעולם? אתה יודע מי הכי מפורסם בעולם? הוא הכי מפורסם בעולם, שאתה אומר אני רוצה שיכירו אותי, זה בעצם מתוך מקום של אני רוצה להיזכר בזה שפעם הייתי המציאות שכולם הכירו אותי. אתה, אם היית יודע שאתה המציאות, היית אומר כולם מדברים עליי כל הזמן. אבל אתה, אז היית אומר איזה טוב שאני בן אדם, שאני יכול ללכת לנוח. טוב, בנושא האהבה. שאלות? כן, רציתי לשאול. כן, דברי. בקשר לרגש בכלל. אהבה, סמינה, כל הרגש הוא, פתאום אני חושבת על זה, אולי זה הכל מתחום הנפרדות. כדי להרגיש משהו, אני צריכה... אז, נכון. אז אני צריכה משהו... קונטרה. קונטרה. אז זאת אומרת, אני מנסה לחפש איפה באחדות יש רגש. כי אם... אין.